אוקיי, אנחנו מתחילים מפסחים דף מ"ז, אנחנו נסיים היום את הפרק הרביעי ונעשה הקדמה גם לפרק החמישי ולפרקים הבאים. אנחנו בעצם מסיימים את כל החלק של הכנות לפסח, בעצם החמץ וכל העניין שזה שלמדנו עד עכשיו, ואז דיברנו על איסור מלאכה בערב פסח, ומכאן הגענו לכל מיני עניינים של מנהגים, ועכשיו אנחנו נתחיל בהמשך את, כאילו מחר, את החלק השני של מסכת פסחים, ושבעצם מתמקד בקורבן הפסח. הדבר השני שאמור לקרות בערב פסח, זה קורבן הפסח, וכשנגיע ממש לסוף היום, אנחנו נדבר קצת על המעבר בין דבר אחד לשני, על המבנה בכלל של מסכת פסחים, ועל הקדמה כללי למסכת, לקורבנו, כי בעצם אנחנו נדון, כן, אם נהניתם ממש מכל העניינים של חג הפסח, פתאום אתם תיכנסו ממש ישר לענייני קורבנות, משהו אחר לגמרי, משהו שאולי לא צפיתם כשהתחלתם מסכת פסחים, אפילו לא כל כך רציתי להגיד לכם בהתחלה, ועכשיו אנחנו ניכנס לעולם אחר לגמרי, לקטע הבא, עד שנגיע לצ'ופר בסוף, שזה פרק הרבה פסחים, כולו בליל הסדר. אבל עד אז יש לנו כמה פרקים, להיכנס לתוכם לענייני קורבנות. לצורך העניין אני הכנתי הקדמה, גם יש לנו דף מאוד קצר היום, הכנתי הקדמה לקורבנות, דברים בסיסיים, אפשר גם להסתכל בשוטנשטיין, יש הקדמה מצוינת, okay, ממש, אם יש לכם את זה, מאוד מומלץ, לעבור על כל מיני דברים, למרות שאני תמיד אומרת, אני לא בעד הקדמות יותר מדי, כי הרבה פעמים לומדים תוך כדי, אז תקראו וזה ייכנס לאוזן אחד ויצא מהאוזן השני, זה לא בדיוק הכי טוב, הדרך הכי טובה לעשות את זה עם הקדמה. מצד שני זה נותן הסתכלות ותמיד אפשר גם להשתמש בזה כקצת, כמשהו כשלומדים ויש שאלה, אז אפשר לחזור להקדמה. אוקיי, אם זה אנחנו נתחיל מסוף הדף בנונדבב עמוד ב', ממש לקראת הסוף. תנו רבנן, היינו באמצע העניין של אנשי יריחו וכל מיני מנהגים שהם עשו, שחלק החכמים היו מרוצים, או לפחות לא הפסיקו אותם, לא מיחו בהם, וחלק פחות. אז היינו באמצע העניין של הפאה לעניים, נכון? ואמרנו שהבעיה עם פאה לעניים, שאם אנחנו לא חייבים בפאה בירק, בגלל שזה אינו עומד לקיום לזמן ממושך, וזה אחד מהדברים במשנה שלמדנו, במשנה בפאה, שהם מחוץ לדין של פאה, אז הם חייבים במעשר, ואם העניים לא יודעים את זה, זה בעייתי, כי אז יאכלו מה שנקרא תבל, כן? שזה דברים שלא הופרשו תומות ומעשרות, כשהם באמת חייבים. אם זה באמת פאה, אז פטורים מהמעשר. אז בראשונה היו נותנים פאה ללפת ולכרוב. רבי יוסי אומר, אף לכפלות. Okay? כפלות זה כרישים. אז, כן, באנגלית זה leeks. אז היו נותנים פאה, לפי דעה ראשונה, לפת וכרוב, לפי רבי יוסי גם לכפלות, אוקיי? כי הם דברים, הם חשבו שהם בעצם יכולים להתקיים בזמן ממושך. ותניא אידך, ברייתא אחרת, היו נותנים פאה ללפת ולכפלות, ורבי שמעון אומר אף לכרוב. אז כמה דעות יש כאן? לפי מה שנראה, יש לנו לפת וכרוב, זה דעה אחת, יש לנו לפת כרוב וכפלות, זה אף לכפלות, אז זה דעה שנייה, אז יש לפת וכפלות, שזה דעה שלישית, ואז יש אף לכרוב, שזה כולל כל שלושתם, אז רבי שמעון בעצם אומר אותו דבר של רבי יוסי, יש כאן שלוש דעות. אז הגמרא שואלת, נאמת תלתי תנאי הבו, מה יש שלוש דעות תנאיות? זה נראה מוזר. אז הם אומרים לא תלתי תנאי הבו, ותנקם את רבי שמעון היינו רבי יוסי. הם אומרים לא, באמת יש רק שתי דעות, ואיך זה יכול להיות? שתנקם את רבי שמעון זה רבי יוסי, ותנקם את רבי יוסי זה רבי שמעון. מה הכוונה בעצם, ובואו נמשיך עוד שנייה, מי אף אקמייטה, כשהוא אומר אף לזה, שימו לב, גם תנקמה בברייתא הראשונה, וגם תנקמה בברייתא השנייה, התחילו עם הלפת, אז אחד כל פעם אמר לפת וכרוב, או לפת וכפלות, ואז הדעה, שזה בעצם שתי הדעות השונות, ואז מי שחלק עליהם, רבי יוסי או רבי שמעון, כשהם אמרו אף לכפלות, הם התכוונו לפת וכפלות, אבל לא כל שלושתם. אף אחד לא חושב שכל שלושתם, זה או שניים אלו או שניים אלה, אז שוב, לפת וכרוב לפי הברייתא הראשונה, ורבי יוסי מוסיף כפלות, זאת אומרת לפת וכפלות,
בברייתא השנייה, פאה לפת וכפלות, ואז רבי שמעון אומר, לא, לפת וכרוב. אוקיי? ולכן התנא קמא בכל אחד מתאים לדעה השנייה בכל ברייתא אחרת. תנו רבנן, בן בוהיין נתן פאה לירק. אוקיי? היה בן של בוהיין, הוא נתן פאה לירק, שזה אמרנו כבר בעייתי, ובא אביו ומצען לניים שהיו טעונים ירק ועומדים על פתח הגינה. כאילו הוא ראה שהם לוקחים את הירק, כן, ועומדים בפתח הגינה, אמר להם, בני, השליחו מעליכם, אני נותן לכם כפליים במאוסר. הוא אומר להם, תשאירו מה שאתם לוקחים, כאילו הוא ראה אותם יוצאים מהשדה שלו, עם הפאה של הירק שלא חייב. והוא אומר להם, תשאירו את זה, אל תקחו הביתה. והוא מבטיח להם, אני נותן לכם כפליים במאוסר. אוקיי? הוא אומר, מה שאתם לוקחים עכשיו אשאירו, אני כנראה בהמשך, הוא לא נותן להם ממש מיידי. הוא אומר, בהמשך אני אתן לכם כפול הכמות הזאת, במשהו שכבר לקחתי תרומות ומעשרות. לא מפני שאיני צרה, אלא מפני שאמרו חכמים, אין נותנים פאה לירק. הוא אומר להם, לא בגלל שאני קמצן כזה, אלא בגלל שאמרו חכמים, אין נותנים פאה לירק. אוקיי? כאילו הוא מנסה להסביר למה הוא רוצה שהם לא יקחו. עכשיו, הם אומרים, רק שאני רציתי לראות משהו, כן, עכשיו יש משהו מעניין כאן. רק שנייה, זה על הדבר הזה, כן. אז כשכתוב, אין נותנים פאה לירק, כן, כשעל המילים, מפני שאמרו חכמים, אין נותנים פאה לירק. עד עכשיו, מה רש"י, כאילו מה אנחנו הסברנו, וגם זה היה על פי רש"י, בעמוד הקודם, שאין נותנים פאה לירק, לאיזה סיבה? לסיבה שזה לא מאוסר, והוא מודאג שהם יאכלו אוכל לא מאוסר. אבל רש"י כאן, אם תסתכלו בדיבור המתחיל, אין נותנים פאה לירק, זה כמה שורות מתחת, ברש"י, הוא אומר משהו אחר. הוא אומר, אין נותנים פאה לירק, לא משום שהם, שמי שיקח לא ידע שהם לא מאוסרים, אלא משום דמפקלה ממעשר, בגלל שהם מפקיעים את הלוי מלקבל את המעשר. הוא מודאג מכך שהלוויים לא יקבלו את מה שראוי להם לקבל. זה הסתכלות אחרת, כן? לא אלו שלא איסרו, אלא זה שהם לא איסרו, זה גורם להפסד ללוויים. כן? זה קצת מוזר, כאילו, למה רש"י שם, ועד עכשיו דיברנו שהבעיה זה על העניים שלוקחים ולא נותנים ללוויים, ועכשיו פתאום ההתמקדות זה על הלוי. זו שאלה טובה, אני אציע אולי הצעה אפשרית, כאן בסיפור, בגלל שהוא, לא תמיד רואים את העניים לוקחים את זה, בגלל שהוא ראה אותם, אז הוא סיפר להם. אז זאת אומרת, שהם כבר יודעים, אז אין בעיה שהם יאכלו את זה טבל, כי הם כבר יודעים. כן, עד עכשיו אמרנו, העניים יקחו ולא ידעו שזה לא מאוסר. אז אולי הבעיה כאן שהוא מודאג שהעניים לא יתנו את המעשר. כאילו, הם יודעים שזה לא מאוסר, אבל אולי הם לא יתנו, ולכן אולי בעצם זה יגרום לבעיה, שהלוויים לא יקבלו, אוקיי? ואולי, כאילו, הוא מרגיש שזה אחריות שלו לתת את זה ללוי, אבל, כן, כאן יש חשש שאולי הלוי לא יקבל. כאילו, ברגע שזה יוצא משליטתו, אין לו מושג מה יקרה. אולי זה אפשרות להבין את רש"י, בכל אופן יש קושי ברש"י כאן, שפרש שם משהו אחר, וכאן פירוש שונה. אוקיי, אז עכשיו, הם שואלים עכשיו, למה ללמם רלהו לא מפני שאיני צרה? כאילו, למה כתוב הלשון הזה? לא מפני שאיני צרה, הם מסבירים, כי איך ידלו לימרו דחויה כמדחילה. כאילו, הם שואלים כאן משהו מוזר. איך אפשר היה לחשוב, כאילו, למה הוא אומר לא מפני שאיני צרה, אם הוא מבטיח להם כפליים? אז אף אחד לא חושב, מה זה איני צרה? בדרך כלל שאני נותן לכם פחות. אז הם אומרים, לא, הבעיה כאן, שהם לא יחשבו שהוא פשוט סתם דוחה אותם ואומר, אני מבטיח שאני אתן לכם כפליים. והוא סתם מדבר ככה. ולכן הוא אמר להם, לא מפני שאיני צרה. תנו רבנן. עכשיו, למה אנחנו מזכירים את הדברים האלו כאן, אוקיי? עכשיו נראה כמה ברייתות שהם דווקא מופיעים בתוספתא, במנחות פרק י' ג' בתוספתא שם. ואם זוכרים, ראינו במשנה על אנשי יריחו, ואחד מהדברים היו, שמתירים גם זיות של הקדש, כן? ודיברנו על כך שהאבות שלהם הקדישו את העצים, והם בעצם התירו את מה שצמח מהם, כן? והחכמים לא היו מרוצים איתם.
אז כדי לקבל רקע לדבר הזה, אנחנו מצטטים תוספתא. כן, שוב, מה זה תוספתא? זה משהו מתקופת התנאים שלא הוכנס למשנה, ובמקום זה הוכנס לספר אחר שקוראים לזה תוספתא, מיוחס לרבי חייא. הראשון לא קשור לענייננו, אבל אולי בגלל שהסיפור זה סיפור קצת מקביל, אז הביאו את זה גם. עכשיו אנחנו נשמע איזה יום של קצת סיפורים. בראשונה זה תמיד כן, פעם היו עושים ככה, ומספרים על דברים שהיו בזמן המקדש, ואז שלבים בהתפתחות, אוקיי? היה משהו שקרה, והיו צריכים לשנות. בראשונה היו מניחים אורות קודשים בלשכת בית הפרווה. אוקיי, בואו אני אעלה אוקיי, אני אעלה תמונה של בית המקדש מוויקיפדיה, אוקיי, ניסיתי למצוא משהו שאין בעיה של זכויות. אוקיי, הנה, זה לא המפה הכי טובה, אבל הנה בית המקדש שלנו, אוקיי, נכנסים מהכיוון מצד ימין כאן, אוקיי, וזה עזרת נשים, אוקיי, שזה לא בדיוק המקום שרק נשים היו, אבל זה המקום שמותר לנשים להיות, יש כמה לשקות כאן, אוקיי, אז נכנסים דרך שער ניקנור, ורואים, כן, הדבר הראשון שמגיעים אליו, קודם כל יש עזרת ישראל, שזה האזור הצער כאן בהתחלה, לא, כן, כשנכנסים דרך שער ניקנור באמצע, לא רואים את זה במפה, אבל זה עזרת ישראל, שמותר גם לאלו שלא כהנים להיכנס, אז נכנסים יותר פנימה, יש את המזבח החיצוני, ואז משם נכנסים לאולם ולהיכל ולדביר, אוקיי, אנחנו נראה את זה עוד הרבה בהמשך, בצד צפוני, ליד המזבח יש את בית המטבחיים, הרבה מהקורבנות היו צריכים לעשות את השחיטה בצפון, כן, זה קודשי קודשים, כל הקודשים קל אם אפשר היה לא בצפון, אבל האזור בעצם שהיה מיועד לשחיטה היה בצפון בגלל זה, ואם רואים כמספר אחד למטה, אז ממש אחרי שנכנסים לשער ניקנור, הנה הקו הזה, זה עזרת ישראל, ויש מספר אחד כאן, אוקיי, זה לשכת הפרווה, אוקיי, כן, אני רואה כשאני לוחץ, זה כתוב, לשכת הפרווה הייתה לשכה בחלקה הדרומי של העזרה של בית המקדש השני, ולשכת הפרווה מלכו את אורות הבהמות שקרבו, על גגה היה מקווה טהרה, שהכהן גדול היה טובר ביום הכיפורים, זה לשכת הפרווה שאנחנו מזכירים כאן. אוקיי, אז, מה קרה? כאן היו מניחים את האורות של הקודשים, כל שבוע הכהנים היו עובדים במשמר, וכן, היו 24 משמרות, חלקו את כל משמר, כאילו כל אחד היה עובד שבועיים בשנה, ואז כולם היו מגיעים גם בחגים. עכשיו, כל השבוע הם חלקו אותם, ויש ויכוח האם זה שישה בתי אב, כן, כל משפחה בעצם היה עובד ביום אחר, או שבעה. Okay, יש ויכוח האם זה היה שישה ואז כולם עבדו בשבת, או האם זה היה שבעה וכל אחד עבד ליום בשבוע. עכשיו, כל אחד היה מקבל את החלק של אותו היום, כאילו הבשר שהיה מגיע לכהן וגם האורות של הקורבנות. אז בראשונה היו מניחים את אורות הקודשים בלשכת בית הפרווה, ולערב היו מחלקים אותם לאנשי בית אב. Okay, ואז בערב, כן, היו משאירים אותם ביום, ואז בערב היו מחלקים את זה למי שעבד באותו היום. והיו בעלי זרועות נוטלים אותם בזרוע, ומה היה קורה? הכהנים החזקים יותר היו בעצם תוקפים ואומרים, זה אליי, אוקיי? כאילו, אנחנו נראה כשנגיע, כן, בכלל, כשמדברים על המקדש, במיוחד נראה את זה הרבה במסכת יומא, היו הרבה ויכוחים, וכולם רצו, כן, זה לא היה פרפקט בעולם המקדש, אלא כל הדברים שאנחנו מכירים ברחוב, כן, קיימים גם במקדש, זה רוצה יותר, כן, זה היה האוכל שלהם, והיו בעלי זרועות מגיעים ונוטלים. אז מה התקינו? עכשיו, אם יש רק כמה אנשים בבית אב בתוך החדר, אז אפשר להבין שאחד יתקוף את השני, כן, וייקח יותר. אז כדי לפתור את הבעיה, התקינו שיהיו מחלקים אותם מערב שבת לערב שבת. תעת ינקו לו משמרות ושקלו בהדדה. אם הם עושים את זה בערב שבת, אז מה קורה? כל אנשי משמר ביחד, זה כבר הרבה יותר אנשים, לוקחים את כל ששת או שבעת בתי האב, שמים אותם בחדר רחב ומחלקים. כשיש הרבה אנשים, זה כבר קשה לבעלי זרועות להיכנס ולעשות מה שהם רוצים. ולכן, ועדיין, אוקיי, מה הבעיה? אז זה השלב השני. אז התקינו במקום לחלק אותם פעם ביום, יחלקו אותם פעם בשבוע בקבוצה גדולה של אנשים, זה יפתור את הבעיה.
אבל הם אומרים עדיין היו גדולי כהונה נוטלים אותם בזרוע, אבל עדיין היו בעיות כאן, שהכהנים עדיין היו כהנים יותר חשובים או יותר תוקפניים, והם בעצם אלימים, והם לקחו אותם עדיין. זה לא פתר את הבעיה. אז היו צריכים משהו אחר, מה קרה? עמדו בעלים והקדישו לשמיים. עכשיו, הבעלים של, של האורות עכשיו, כל הכהנים, הם אמרו, אלו שהיו פחות חזקים, אמרו, במקום שהבעלי הגרופים האלו יקבלו את, את האורות, בואו פשוט נקדיש אותם לבית המקדש, זה הכי פשוט, אנחנו לא נקבל אותם בכל אופן, אז עדיף שיוכלו למקדש ולא יוכלו לידיים של אלו שהם כוחניים כאלה. אז אמרו לו, היו ימים מועטים עד שחיפו את ההיכל כולו בטבלאות של זהב, שהן עמה על עמה כעובי דינר זהב. בעצם כל כך הרבה, תחשבו, תארו לעצמכם, יש כל האורות של כל הקורבנות פתאום הולכים לקופה של בית המקדש. פתאום יש המון כסף, אז הם פשוט, מה עשו? לקחו את זה כדי לייפות את המקדש. אז הם בעצם עשו, כן, חיפו את כל ההיכל. עכשיו ההיכל זה החלק הפנימי, כן, שרק כהנים נכנסים לשם, נכון? זה נכנסים מהמזבח, כן, דרך האולם לתוך ההיכל. עכשיו, מי יראה את כל הזהב בקיר? כן, אף אחד באמת. אז מה עשו? אז קודם חיפו את זה, הם היו, כל טבלאה הייתה עמה על עמה בעובי דינה, די הרבה זהב, כן? ברור שזה קצת גוזמה, כן? הם מנסים להראות כמה קורבנות היו וכמה זה שהם הקדישו את זה, כן? מה זה גרם למקדש? ולרגל, כשהגיעו כל עולי רגלים, היו מקפלים אותם, הם היו בעצם מסירים אותם מהקיר של ההיכל, ומניחים אותם לגבי מעלה בהר הבית, שמו את זה על מדרגה בהר הבית, כל הזהב הזה, לאיזה סיבה זה יעניין את כולכם, כדי שיהיו עולי רגלים רואים שמלאכתם נאה והם בדלם. מה הם רצו? חששו שאנשים יחשדו בהם שהם לוקחים את כל הכסף לעצמם, כן? כמו פוליטיקאים וכאלה, כן? שמשמשים בכספי מדינה לצורך עצמם. אז הם רצו להיות שקופים ולהראות לכולם. עכשיו, אם זה בהיכל, הם לא ידעו מה עשו עם כל הכסף הזה. אז עכשיו הם יבינו, הם פשוט הוציאו את זה החוצה כדי שכולם יראו שהם לא עושים דברים לא טובים עם הכסף, אלא משקיעים בזה לכבוד המקדש. כן, אפשר לשאול, כאילו אולי זה בזבוז כסף, כן? כאילו לעשות יותר ויותר זהב במקדש, אבל נראה לאורך כל השעס שבעצם כשמדברים על המקדש, היה חשיבות בעצם לגרום למקדש להיראות הכי יפה שאפשר, כי זה הדרך שמכבדים את מקום השכינה והעבודה וכו'. כן, זה הסיפור הראשון, שוב בכלל לא קשור לענייננו, אבל נראה עוד דקה את הקשר. אז ההלכה הבאה בתוספת זה הסיפור הזה. תנא, אבא שאול אומר, קורות של שקמה היו ביריחו. היו להם קורות של מעט שקמה, והיו בעלי זרוע נוטלין אותם בזרוע. אותו דבר היה קורה כאן, אבל ביריחו, ולא באמצע המקדש, כן? ובעצם היו להם קורות מעט שקמה, ובעלי זרועות היו לוקחים את זה בכוח האנשים האלימים. עמדו בעלים וקדישו לשמיים. ואז, עכשיו פתאום אנחנו מבינים, למה היו להם עצים שהיו הקדש? כי הם בעצם אמרו, אנחנו מקדישים את זה לשמיים. עליהם ועל כיוצא בהם, אמר רבי שאול בן בטני, משום אבי יוסף בן חנין, אוקיי? אותו דבר אומרים, אוי לי מבית ביתוס, אוי לי מעלתן, אוי לי מבית חנין, אוי לי מלחישתן, אוי לי מבית קטרוס, אוי לי מקומסן, אוי לי מבית ישמעאל בן פיחי, אוי לי מאגרופן. שהם כהנים גדולים ובניהם גזברים וחותניהם המרכלים ועבדיהם חובטים את העם במקלות. וואו, זה חזק, זה מזכיר את הסיפור הקודם בעצם, שהכהונה הייתה, כאילו העולם של הכהנים גדולים היה בעצם מושחת, כן, אנחנו מכירים את זה מסוף תקופת בית שני, היו כהנים גדולים היו קונים את מקומם, היו מחליפים כל שנה, היו אנשים גרועים, כאילו, והיו בעצם משתמשים בכוח שלהם, וכאן הם רושמים כל מיני משפחות של כהונה שהיו מושחתים לגמרי, אוקיי? ובעצם הם אומרים כאן, רציתי להזכיר, רק שנייה, כן, עלתן, כן, בואו פשוט נעבור על המילים, אוקיי? אז בית ביתוס, אוהל מעלתן, רש"י אומר, עלתן זה המקלות שלהם, אוקיי? שהיו בעצם מכים אנשים עם המכות. לחישתן זה מה שהם לוחשים, רש"י אומר זה יועצי רע, אוקיי, קומסם שהיו כותבים אגרות לרעה, אוקיי, ובעצם באגרופן אנחנו מכירים כבר, כן, מה זה אגרוף. עכשיו,
הם אומרים שכל האנשים האלו היו, השתמשו בכוח שלהם בעצם לשלוט על אנשים אחרים ולעקות ולקבל מה שהם רוצים. Okay, ראיתי יפה בקורן, יש להם משהו שמצאו בחפירות של הבית השרוף, מצאו משהו שכתוב שם קטרוס, okay, מהמשפחה הזה שהוא, הזאת שמוזכרת כאן בגמרא. Okay, תנו רבנן, אנחנו ממשיכים בעניין המקדש והמושחתות של המקדש עכשיו, אם לא שמתם לב, כבר אמרתי לכם שאנחנו מתחילים את תמיד משחת מחר, זה הפרק על הקורבנות והקרבת הקורבן פסח, וברור כאן שיש עניין של הגמרא לעשות את כן, הכניסה לעולם המקדש, אבל אם כניסה מאוד לא חיובי, כן, מנסים להגיד, יש קצת חששות בתוך עולם המקדש, וזה לא תמיד יפה כשזה היה, כן, כמו שזה נראה מבחוץ, ואולי בגלל, כן, איכשהו הכנה קצת מוזרה לקטע הבא, אבל רואים כבר את הקשר בין סוף הפרק הזה לתחילת הפרק הבא. תנו רבנן, ארבע צפחות צפחו הזרה, כן, הזרה בעצם צפחה ארבע פעמים, כן, לפעמים לרעה, לפעמים לטובה. כי זה ברור שהעזרה לא צורחת, כן, עזרה זה המקום במקדש, זה כאילו המקדש צורחת על משהו. ראשונה, צאו מכאן בני אלי, שתימאו איכה לשם, כן, אנחנו חוזרים אחורה, זה לא המקדש, זה זמן המשכן, בני אלי, שבעצם שוב, זה מזכיר את כל הסיפורים האלו, ששמשו בכוח שלהם, כן, לשלוט על אנשים אחרים, לקחת דברים, כן, יש כל מיני פירושים מה בדיוק הם עשו, אבל ברור ששמשו בכוח שלהם לעשות דברים לא טובים. ועוד צפחה, צא מכאן יששכר איש כפר ברקאי, שמכבד את עצמו ומחלל קודשי שמיים. Okay, הוא מכבד רק את עצמו ועושה חילול קודשי שמיים. מה הוא היה עושה? Okay, אני מתארת לעצמי שגם אתם הייתם חושבות לעשות את זה, אם הייתם עובדות במקדש. תבוא כרך ידי בשיריי ועבד עבודה. מה קרה? כן, תארו לעצמכם את עולם המקדש. יש הרבה דם, יש הרבה חלקים של הבהמות הפנימיים, כן? זה לא מקום נקי כזה, כן? כן, חושבים על רואים את כל התמונות של המקדש והכל נקי ויפה וזהב וזה, אבל באמת העבודה הייתה מלוכלכת לגמרי. אז הוא היה שם כפפות, אוקיי? אפשר הגיוני. אבל זה היה חילול הקודש, אוקיי? מכמה סיבות. קודם כל, אסור לעבוד במקדש עם חציצה, שום דבר שחוצאת בין הידיים של הכהן לבין העבודה. אז לכן זה היה אסור לגמרי, כאילו כל העבודה שלו הייתה פסולה. וגם מי שנכנס למקדש עם כפפות זה אומר, זה מגעיל, כן, אני לא רוצה להתייחס לדברים המגעילים האלו, כן, לגעת בהם, אני אשים כפפות. עכשיו, זה חילול הקודשים, כי לא אמורים להתייחס לקודשים בצורה כזאת, כי זה ממש חילול, כן, אז קשה לחשוב על זה, כי אנחנו היינו חושבים, כן, זה יותר נקי להשתמש בכפפות וכו', אבל זה דווקא, הסתכלו עליו, כן, צפחו עליו בצורה מאוד שלילית. עוד כמה דקות נראה מה קרה לו, אוקיי? סיפור מאוד חמור. בעוד צפחה הזרה, עשו שערים ראשיכם ויכנס ישמעאל בן פיחי תלמידו של פנחס וישמש בכהונה גדולה. עכשיו, כן, ראינו מקודם, אם זוכרים, כן, וזו הסיבה שהזכירו, אוי לי מבית ישמעאל בן פיחי, אוי לי מאגרופן. הם היו אנשים ששמשו באגרוף שלהם, כן, בצורה אלימה. עכשיו פתאום אנחנו שומעים שהאבא שלהם, ישמעאל בן פיחי, היה מישהו שראוי לכבוד. אוקיי? התחלנו עם שני דברים, כן, שהיו בעייתיים במקדש. עכשיו אנחנו מדברים על שני אנשים שהיו ראויים, כאילו צפחו עזרה בצורה מכובדת, כאילו, על האנשים האלו. מה הוא עשה? הוא היה תמידו של פנחס, וכן, זה מיוחס כאילו לפנחס, כן, מהתורה, וישמש בכהונה הגדולה, כאילו הלוואי והיו לנו אנשים כמו בכהונה הגדולה. עוד צפחה עזרה, אוקיי, עוד לא שמענו מה הוא עשה, כן, וכן, אני כבר לא זוכרת אם נשמע, אולי פשוט אומרים שהוא היה בן אדם טוב. בעוד צפחה הזרה, עשו שערים ראשיכם ויכנס יוחנן בן נרבי, תלמידו של פנקאי, וימלא כרסו מקודשי שמיים. אוקיי, עוד בן אדם שהיה ראוי לשבח, תלמידו של פנקאי, לא ברור מי זה פנקאי, יש כאלה שאומרים שהוא באמת היה פנקס, אבל לא רצו להגיד את שמו של פנקס, אז קראו לו פנקאי, אוקיי, וזה בגלל שכן, שכחתי למה לא רצו להגיד את שמו כאן, אבל בעצם אומרים שהוא גם היה, שימלא כרסו מקודשי שמיים, שהוא אוכל הרבה קודשים, כאילו ראוי שהוא יקריב הרבה קורבנות. אמרו עליו על יוחנן בן נרבי, אוקיי, וכאן אנחנו נראה מה אומרים עליו, שהיה אוכל 300 עגלים ושותה 300 גרבי יין, ואוכל 40 שיאה גוזלות בכינוח סעודה.
אוקיי? בעצם אמרו, כן, וזה נשמע לא כדבר הכי חיובי, כן, זה מעניין. היינו חושבים כפפות במקדש, זה דבר טוב, ומתברר שזה לא טוב. היינו חושבים מי שאוכל יותר מדי, זה לא נראה טוב, כן, אבל נראה עוד דקה למה זה טוב, ויכול להיות, יש חלק שהסבירו, זה לא שהוא אכל את כל הכמות הגדולה הזאת, אלא שהוא היה מחלק את זה להרבה אנשים, לכל יחד איתו, וזה אולי דבר מאוד חיובי. עכשיו, למה זה כל כך חשוב שהוא אכל כל כך הרבה במקדש? אמרו כל ימיו של יוחנן בן ארבעי לא נמצא נותר במקדש. הוא בעצם מנע מכך שיהיה נותר בבית המקדש, כן? צריכים לאכול את הבשר בזמן מאוד קצר, כן? אין הרבה זמן לאכול את הקודשים. כבר שהוא אכל הרבה, אז הוא גרם לאחרים לאכול הרבה, אז הוא נזכר לשבח. עכשיו רוצים לדעת מה קרה ליששכר איש כפר ברקאי שלבש כפפות. מה עשה כבי ביששכר איש כפר ברקאי? אמרי, הם מספרים סיפור. מלכה ומלכתה ויתווה. Okay? היה מלך ומלכה שישבו ביחד. מלכה אמר גדי יאי. ומלכתה אמרה אמרה יאי. Okay? אחד אמר שהגדי הכי משובח. והשנייה אמרה שהאמרה, כן, הכבס הכי משובח. Okay? אז המלך אמר הגדי, המלכה אמרה הכבסים. אמרי מן מוכח. Okay? אמרו מי יוכיח לנו, כאילו מי יכול להכריע במחלוקת בינינו. כהן גדול, כן? מי הכי טוב לדעת, מי אוכל הכי הרבה כפסים ובגדים? הכהן גדול, כן? כי הוא אוכל הכי הרבה בשר מכל הקורבנות. וכמה קורבנות כל יום. אתה איו, אך ובידי. אז בעצם הביאו את האיש הזה, יששכר, כן? ושאלו אותו, עכשיו, מה הוא עשה? אך ובידי, זה כאילו לעשות, איך, מה אתם רוצים? כאילו, איזה סוג של שאלה? שאלה כל כך לא, כאילו, לא במקום. כי זה כל כך ברור התשובה. אי גדיה יאי יסחת לתמידה. אם הגדי היה ראוי, כן, מה מביאים לקורבן תמיד? וזה ממש, אוקיי, אנחנו מתחילים מחר עם תמיד נשחת, אז רואים ממש את הקשר. אם מה מביאים קורבן תמיד? הקורבן תמיד שהיו מקריבים פעמיים ביום, אחד בבוקר, אחד בין הארבעים, כן, כנגד זה יש לנו תפילות, שחרית ומנחה. אם זה הגדי, היו מביאים את זה לקורבן תמיד, זה הקורבן הכי חשוב בוא נגיד, אוקיי? ונגיע לכל, כן, זה תדיר, זה כל יום עושים את זה, כן? זה הכי חשוב. אם הגדי היה ראוי, היו מביאים את זה בתור הקורבן, הכי חשוב הקורבן תמיד. אז בעצם, איזה סוג של שאלה הוא אומר? עכשיו, זה מאוד מזלזל למלך לדבר בצורה כזאת. אז אמר מלכה, הועיל ולא הווה לאמת את המלכותה, אין לו שום פחד מהמלכות, כן, שהוא מדבר למלך בצורה כזאת, כן, ושוב רואים, יש את המלך, יש את הכהן גדול, כן, והכהן גדול היה כל כך מושחת, כן, שהוא חשב על עצמו, כן, מרכז העולם, וכאן רואים את ההתייחסות שלו למלך, כן, ממש בזלזול, נפסקו לימיני, אנחנו נחתוך את היד ימין שלו, כן, רואים, ברור, מידה כנגד מידה, נכון? הוא שימש בקודש עם כפפות, לא רצה שהידיים שלו יגעו בקודשים, אז הוא נענש על ידי קטיעת היד הימין שלו. אבל בגלל שהוא חי בעולם מושחת, מה עושים אנשים שחיים בעולם כזה? יב שוחד, כן, כשהעבד המלך בא לקטוע יד ימינו, הוא שחד אותו. וכן, הוא נתן לו שוחד, הוא פסקה לשמאלי, והוא כתב במקום את היד השמאלי, כן, הוא לא רצה לאבד את יד ימינו, אפשר להסתדר עם יד אחד, לפחות שזה היד ימין, הוא לא רצה, כן, אז פסקה לשמאלי. שם המלכה, אבל המלך שמע מה שקרה, אוקיי, זה הגיע לידו, הוא פסקה לימיני, ואחר כך הוא אמר, וואו, אתה עשית את זה? אני אחתוך עכשיו את ימינך. עכשיו הוא נשאר בלי ידיים בכלל. אמר רב יוסף, ברוך רחמנא דאשכלי ליששכר איש כפר ברקאי, למתרפסי מיני בהאי עלמא. מה התגובה לסיפור של רב יוסף? אוקיי, נראה שלוש תגובות. רב יוסף אומר, ברוך השם שהוא קיבל את העונש שלו בעולם הזה. כן, ראינו את זה כבר הרבה פעמים, שמי שמקבל את העונש בעולם הזה, לא יענש בעולם הבא. אמר רב אשי, יששכר איש ברקאי, לא תנא מתניתין. אוקיי, עכשיו יש שתי תגובות אחרות. אומרים, הכהן הגדול הזה היה בכלל לא מלומד, הוא לא למד משנה בסיסית. אם הוא היה לומד משנה בסיסית, הוא היה מבין שהוא טעה. כאילו, בוא נשכח מזה שהוא כל כך זלזל במלך, אבל הוא גם טעה בתשובה שלו. אז למה? רבי שמעון דתנן, כתוב במשנה, רבי שמעון אומר, כבשים קודמים לעיזים בכל מקום. כשכתוב בתורה עם כבש, עם עז, כן, זה תמיד
קודם כל כבש, יש הרבה פסוקים, כן, תביאו קורבן, אם זה עם מהבהמה הזאת, אז עושים כך וכך, אם זה מהבהמה הזאת, עושים כך וכך, אז תמיד הכבש בא לפני העז, כן, הגדי זה עז קטן, יכול מפני שמובחרים במינן, היינו חושבים אולי בגלל שהכבש מובחר, תלמוד לומר, אם כבש יביא קורבנו, אבל אז כתוב, כן, אם כבש, כלומר, אם הכבש יביא, זאת אומרת, זה רק אופציה, מלמד ששניהם שקולים כאחד, בעצם כשמדובר בעולת נדבה, מי שמביא קורבן עולת נדבה, אפשר להביא כבש, אפשר להביא עז, אם כן רואים שאין עדיפות לאחד על השני בכלל. זה שמביאים את זה בתור קורבן תמיד, זה לא מוכיח שזה המובחר. רבינה אמר, אפילו מקרא נמי לא קרה, הרי זה ברור מהתורה, בואו נשכח מהמשנה. אפילו מהתורה, הכהן הגדול הזה אפילו לא ידע תורה. תכתיב עם כבש, עם עז. איבאי כבש לייטי, איבאי עז לייטי. כאילו, אפשר ללמוד את זה מה, לא מאם כבש יביא, אלא כאילו מהמשנה שהזכירה את זה, מהפסוק בעצמו. כתוב, עם כבש, עם עז, זאת אומרת, הם בדיוק שווים בשווים, וזה ברור מהפסוקים. ואם כן, הכהן הזה אפילו לא ידע פסוקים. וזו הקדמה כל כך מעניינת למה שנאמר מחר, שאנחנו מתחילים עולם הקורבנות, ופתאום אנחנו מקבלים הסתכלות שהכל היה מושחת שם ובעייתי, כן, והדברים, אם הכהן גדול לא ידע אפילו פסוקים ולא משנה, הרי זה די בעייתי. ועם זה אנחנו מסיימים, ובואו נראה את ההדרן, יש כאן עוד משהו מעניין. כאן הדרן על המקום שנהגו, הוא סליק עלה פסח ראשון. מה זה בכלל, אוקיי? וכאן נאמר משהו מעניין, שבעצם בתקופת הגאונים, אוקיי, יש לנו את פרקים א' עד ד', שבעצם זה בעניין חמץ והכנות לערב, כן, בערב פסח, אז יש לנו חמישי, שישי, שביעי, שמיני, כן, בתשיעי, כאילו כמה פרקים שעוסקים כולו בקורבן הפסח, וכן סדר כרונולוגי ביום, ואז פרק עשירי, שזה ערבי פסחים, שזה ליל הסדר. עכשיו, כן, זה גם מתחיל קצת עם ערב פסח, לקראת הצהריים, וממשיך. בתקופת הגאונים סידרו את זה בצורה אחרת, וחלקו את זה לשני מסכתות, ואם חשבתם יום אחד, כאילו פעם אחת, מה זה מסכת פסחים? למה לא מסכת פסח? יש מסכת שבת, זה לא שבתות, כן? מסכת תענית, לא תעניות, מסכת, כן, זה מוזר, מה זה פסחים? אז יש כאלה שאומרים, כאילו מסבירים, פסחים זה, כן, אפשר להסביר אולי פסח ראשון, פסח שני, אבל יותר נכון, כי רוב המסכת לא מתמקד בפסח שני, שכאן רואים, כתוב, סליק על המספח, פסח ראשון, אנחנו סיימנו עכשיו מסכת פסח ראשון. בסוף פרק תשיעי, אם יש לכם גמרא עם פרק תשיעי כאן, אפשר לראות, כתוב שם, הדרן עליו מי שהיה תמי, הוא סליק על הפסח שני. ובעצם יש הגאונים, לפי המאירי, הוא טוען שהגאונים עשו את זה, חלקו את המסכת לפסח ראשון ופסח שני. שני מסכת פסחים, אחד, וכאן יש משהו מעניין, למה בסוף פרק תשיעי ולא בסוף פרק עשירי? כנראה הם חלקו את זה, א' ב' ג' ד' וי', כל העניינים שבעצם לא קשורים לקורבנות, ואז הפרקים עם הקורבנות הייתה מסכת בנפרד. Okay? אנחנו המשכנו עם, כן, מה שכתוב שם זה כפי שסדרו במשנה, אבל הגאונים חלקו את זה אחרת, כי זה יותר הגיוני, כאילו כאן כל הדברים של חמץ ופסח, וכאן דברים של הקורבן שבימיהם שכבר לא היה קורבן, כן, שמו את זה בנפרד, וזה משהו מאוד מעניין. וכן, ואני מודה לך מהמאזינים שבעצם הוא כתב לי על זה, ואז שמתי לב והתחלתי לחקור קצת, זה מאוד מאוד מעניין. גם רואים שבתקופת הראשונים עדיין הייתה להם את החלוקה, רואים לפעמים הוא ציטט, כתב לי שבעצם יש בספר החינוך, הוא אומר, מצוות השבתת חמץ, ושם כתוב, והכל מבואר שם בפסח ראשון. אוקיי? כאילו, ממש הזכירו את זה כמסכת בנפרד. אוקיי, עם זאת אנחנו נתחיל, נעשה הקדמה קצרה בעניין קורבנות. אוקיי? אני רוצה לעבור על סוגים של הקורבנות, שמתי גם באתר, כאילו, כל מיני דברים ש... כמה טבלאות בעצם ודברים פשוטים, אני לא רציתי לתת הקדמה ארוכה, אבל אני אתן הקדמה קצרה לדיני קורבנות. יש לנו סוגים, שני סוגים שונים של קורבנות, קודשים קלים וקודשי קודשים. קודשי קודשים הם הכי חמורים, הבעלים לא אוכלים את הבשר בכלל, או שהכהנים מקבלים את הבשר, או שכמו בקורבן עולה, הכל נשרף, אף אחד לא אוכל את הבשר. ברוב הקורבנות שורפים לרוב את האימורים, שזה חלקים מסוימים של הבהמה, נדבר על זה בהמשך, אבל הבשר היה הולך,
או לכהנים או לבעלים. אם זה קודשים קלים, אז חלק מהם הולכים לבעלים, חלק מהם הולכים לכהנים. אם זה קודשי קודשים, הכל הולך לכהנים, אלא אם כן זה נסחף כמו הקורבן עולה. אז בואו נעבור עליהם. יש עולה, חטאת, אשם, מנחה ושלמי ציבור. שלמי ציבור זה קורבנות שלמים שהיו מקריבים בשבועות, שני כבשי עצרת שהיו מביאים עם שתי הלחם. כל אלו הם קודשים, קודשי קודשים. כל הבשר האלה הולך לכהן, חוץ מקורבן עולה. אוקיי? קורבן עולה נסחף כולה. עכשיו אנחנו עוברים לקודשים קלים, שזה שלמי יחיד, זה כל קורבן שלמים אחר, שסוגים שונים של קורבן שלמים, זה גם קורבן פסח, זה סוג של קורבן שלמים, אבל שונה. תודה, קורבן תודה, זה גם סוג של קורבן שלמים, אז שם הבעלים אוכלים את החלקים. הבדל גדול בין פסח לשאר, זה שחייבים להיות מינויים על הקורבן. הם החליטו מראש, לפני שחיטת הקורבן, מי יאכל מהקורבן הזה, ורק המינויים אוכלים. לא כל אחד אחר, אוקיי? אם שלמים רגילים, קורבן תודה זוכרים, הוא היה צריך לחלק את, כן, את הבשר והלחמים עם חברים שלו, כאילו אנשים אחרים יכולים לאכול. הפסח רק מי שמנוי על הקורבן. יש גם בחור שהולך לכהן, אוקיי? זה צריך לתת הבהמה לכהן והוא מקריב, זה גם קודשים קלים, למרות שהכהן אוכל, והמעשר היה הולך לכהן. גם הקורבן תודה, הכהנים אוכלים את הבשר, אם נראה לי, לא הבעלים, הבעלים אוכלים את את הלחמים, אוקיי? לא הבשר, תהיתי מקודם. אוקיי, עכשיו, כשמדובר על הקורבנות, יש ארבע עבודות, וזה מאוד חשוב לדעת, ארבע עבודות שמעכבים בקורבן, הכי עבודות הבסיסיים, אוקיי? הבסיסיות. שחיטה, אוקיי? שחיטת הבהמה. שחיטה יכולה לעשות גם על ידי זר, מי שאינו כהן, אוקיי? זה מאוד חשוב לדעת, זה הדבר היחיד שיכול לעשות על ידי מי שאינו כהן. קבלה, הולכה וזריקה, זה שלושת העבודות הבאות. עכשיו מישהו מקבל את הדם, עכשיו שלושת העבודות האלו חייבים להעשות על ידי כהן, אוקיי? אז הוא מקבל את הדם, כן, יושב שם איפה שמישהו שוחק, מקבל את הדם, הולכה ומליך את הדם אל המזבח, וזריקה זורק את הדם אל המזבח. עכשיו זריקה יכול להיות בכל מיני דרכים, תלוי בקורבן, וגם בכל מיני מקומות. לרוב זורקים את הדם, על המזבח החיצון, זה המזבח שראינו מקודם, כן, אם יש כבש גדול שעולה, זה עומד מחוץ לאחר. אבל יש גם מזבח הפנימי, אז יש קורבנות לפעמים שהיו מביאים גם למזבח הפנימי והיו שמים את הדם שם, ויש לפעמים הם זורקים, לפעמים שופכים, לפעמים הם מזים, אוקיי? כמו ביום כיפור, מזים גם על, כן, על הכפורת. כן, אז לפעמים יש דברים קצת שונים שעושים עם הדם. זריקת הדם זה אחד מהדברים הכי קריטיים, כי אומרים, אם זריקת הדם, זה כאילו הדם הוא המחפר על בעל הקורבן. Okay. סוגים של כהנים שלא יכולים לעשות עבודה. בעל מום, עונן, כן, מי ש... כן, יש אנשים בעלי מום, כן, זה תלוי איזה מום וזה, מה נחשב כבעל מום. יש עונן, מי שמת לא מת, הוא לא יכול. תמה, ערל, אם אין לו ברית מילה, אפילו אם... הוא היה מותר לו לאיזשהו סיבה, עדיין הוא לא יכול לשרת בקודש. אם לא, ואז, אוקיי, זה פסולים באדם, עכשיו יש פסולים אם הוא לא עשה דברים מסוימים. לדוגמה, לא קידש ידיו ורגליו, חייבים תמיד לשטוף את הידיים לפני, כן, זה מזכיר שאנחנו עושים היום, שתמיד שטפים ידיים וזה. הוא לא לובש בגדי כהונה, או הוא שתו יין. אוקיי? כל הדברים האלו פוסלים את העבודה שלו. עכשיו, פסולים מאוד קריטיים, זה פסולי מחשבה. בעולם הקורבנות הכל קשור למחשבה, אוקיי? אלה שלמדו איתי בסבב הקודם, אולי תזכרו את זה, כי דיברנו הרבה כשעברנו מהסדר נזיקין לסדר קודשים, היה הבדל בולט. בסדר נזיקין, כל הרעיון, תמיד חייבים אם עושים משהו. לא משנה הכוונה, לא משנה, כן? זה לא משנה. אם מזיקים למישהו, חייבים, אפילו אם זה לא במכוון, כן, אדם הוא על עולם, בן שוגי, בן מזיד וכו'. בעולם הקורבנות, המחשבה זה מאוד אלמנט מאוד חשוב, כי הכל זה כוונה, כל בעניין קורבנות זה הכוונה שלנו. אז יש כל מיני פסולי מחשבה. אם מישהו חושב ש, אוקיי, יש פיגול, למדנו על זה, מישהו חושב בשעת אחד מהעבודות, שהוא יעשה משהו חוץ לזמנו, שהוא יאכל את הקורבן חוץ לזמן הנכון, או חוץ למקומו, אוקיי? יש הבדל, יש קראת רק בחוץ לזמנו, לא בחוץ למקומו. שוב, נגיע לכל הדברים האלו בהמשך, אבל זה פסול מחשבה שהכהן בעצם יכול לפגל את הקורבן, ואז אסור, כן, הקורבן בטל לגמרי.
יש מה שנקרא שלא לשמו, ונדבר על זה הרבה בפרק, שזה, okay, ואז יש הבדל בין קורבנות מסוימים. אם יש קורבן פסח שעשינו לא לשמה, מה זאת אומרת? שמתי, לקחתי קורבן, בהמה, אמרתי אני מקדישה את הבהמה הזאת לקורבן פסח. ואז אני משתמשת בזה לקורבן שלמים, אוקיי? Okay? זה מה שנקרא לא לשמה, כי בעצם הקדש יצא לצורך קורבן מסוים, והשתמשתי בזה לצורך קורבן אחר, אוקיי? Okay? אם זה פסח או חטאת, הקורבן פסול לגמרי, לא מקריבים. אם זה שאר קורבנות, מקריבים אותם, זה לא פוסל את הקורבן, אבל הבעלים לא יצאו ידי חובה, אז צריכים להביא קורבן אחר, אוקיי? אז נדבר על כל זה בהמשך, שוב על דאגה אם לא מבינים לגמרי. דבר אחרון זה שלא לשם בעלים, ואז הדין זה בדיוק כמו לא לשמה. אם מקריב אמצעים החשיבה שזה יהיה עם שוחטים, אוקיי? למישהו הלא נכון, אז זה גם אותו דבר, תלוי אם זה פסח חטאת לעומת השאר. ואני אזכיר רק כמה מצוות מיוחדות לגבי קורבן פסח, ובזה נסיים. Okay, אחד, דיברנו מקודם, צריך להימנות על הקורבן מראש, כן? מחליטים מי יאכל את הקורבן הספציפית הזה. צולים את הבשר שלם, למדנו על זה על הקדים מקולס, כן? צולים את זה שלם ורק צלי, לא מבושל, לא חצי, כן? כל זה למדנו. צריך לאכול את זה על הסובה, אז היו בעצם מביאים עוד קורבנות, קורבן חגיגה, באותו לילה, כאילו באותו יום היום הקריבים, ואוכלים את זה בלילה, כדי שבעצם מישהו, בוא נגיד, שהיה בהמה שחילקנו עם הרבה אנשים, כל אחד קיבל פרוסה קטנה, זה לא מספיק, חייבים לאכול את זה על הסובה, אז בעצם הם היו בעצם משלימים את האכילה עם עוד בשר קורבן חגיגה. אם יש מחשבת בשעת שחיטה מחשבה שלא למינויים, כאילו שמישהו אחר יאכל את זה, אז זה בעצם פסול. הבשר בדרך כלל מקריבים קורבן ביום, אפשר לאכול את הבשר באותו היום, כן? ואז שוב יש תמיד טווח זמן עד מתי אפשר לאכול. בדרך כלל זה אותו יום וגם הלילה, או אותו היום וגם היום הבא, אבל בשר פסח אסור לאכול את זה ביום, רק בלילה, וגם רק עד חצות. בדרך כלל כל שאר הקורבנות שאפשר לאכול אותם בלילה, נגמר הזמן בזריחה. כאן זה רק עד חצות. יש מצווה לאכול כזית, חייבים לאכול כזית מהבשר, וכן בשאר קורבנות לא חייבים לאכול את הבשר. בקורבן פסח יש חובה מיוחדת, ואסור להקריב את הקורבן אם יש אחד מהמינויים, אם יש לו חמץ ברשותו. כן, למדנו את זה גם, לא תשחט על חמץ דם זבחי, כן, שנראה לי שזה הפסוק, שאסור שיהיה חמץ ברשותו. אוקיי, זה כמה דברי הקדמה, שוב נלמד את כל זה בהמשך, ונלמד עוד הרבה דברים נוספים, כן, אל תתייע, כאילו זה עולם חדש לגמרי, אולי מושגים חדשים, אבל לאט לאט זה ייכנס ותבינו יותר טוב את העניינים. תמיד אפשר לחזור לדבר הזה, אפשר למצוא את זה באתר שלנו. טוב, יום טוב לכולם, שבוע טוב, ולהתראות. תודה רבה.